בריא יכול להיות משחק ילדים. פשוט שומרים על 6 כללים וכל המשפחה מתחילה לחיות בריא יותר. רוצים לדעת? אמא, אני רעב, אפשר חטיף? אין מצב. עוד מעט ארוחת ערב חמוד. אבל אני רוצה חטיפה עכשיו. תראי לו, תראי איזה מסכן, שיתפנה קצת. אם הוא יאכל עכשיו חטיף, הוא לא יאכל בארוחה. את רוצה שהוא ישנא אותך? לכולם מרשים. הוא יודע איך לא תוותרי בדברים החשובים. מה יש לך? מצטערת חמוד, זה לא זמן לחטיף, תצטרך לחכות לארוחה. בריאות טובה מתחילה בבית. רוצים לדעת איך?